שלום לכם וערב טוב. ממחר התחזית אופטימית כי נפרדנו מהטמפרטורות הגבוהות בערים ובפנים הארץ. ממחר ירידה הדרגתית שנרגיש אותה בכל יום קצת יותר. אז בואו נתחיל מהלילה הקרוב שבו הטמפרטורות עדיין רגילות, אפילו מעט גבוהות בערים ובפנים הארץ. 22 מעלות בערים, 24 לאורך מישור חוף, 22 גם בצפון הנגב, באילת 28 מעלות. מחר כבר ירידה בטמפרטורות, טמפרטורות חוזרות להיות רגילות לעונה, ממוצעות בערים 29 עד 31 מעלות, לאורך מישור חוף 29-30, כמובן ששם אחוזי הלחות יותר גבוהים, מצפון הנגב 34 מעלות, באילת 39 מעלות. והנה הקטע האופטימי, התשקיף שלנו לימים הקרובים. אז אמרנו ירידה שמתחילה ממחר, 31 מעלות בחמישי, עוד ירידה בטמפרטורות, שישי אנחנו כבר מתחת לממוצע לעונה, ייתכנו אפילו טפטופים או איזשהו גשם קל בצפון הארץ ולאורך מישור החוף. שבת דומה, ראשון שוב התחממות, אבל בקטנה. עד כאן, וערב טוב.